שלום יאיר, שלום וטוב. אנחנו רוצים היום לדבר על בריאות, שאלה מאוד מאוד רחבה. אז בוא תספר לי, מה זו הבראה בעיניך? שותפות מטיבה. זאת אומרת, אני קצת אסביר ואני אספר. מבחינתי יש בריאות ויש הבראה. התהליך להתקרב לבריאות היא אקטיבית, ואני צריך להיות מקום שבו אני מגלה את התכונות שבי, על מנת לייצר לעצמי תהליכים. בשפה מוכרת קוראים לזה לצאת מסבל או להתחבר לבריאה. ולי זה חשוב מכיוון שאני יודע שלא מצאתי תשובה מאף שיטה שיודעת להסביר במה מדובר. ומבחינתי זה יתרון, מכיוון שזה משאיר לי טווח תנועה, טווח בחירה, טווח של לימוד, טווח של התנסות, טווח של היכרות. זה תהליך שהוא לדעתי הוא מאוד דרמטי בחיים שלי, ואנחנו כנראה קצת נדבר על זה. אז בוא תפרט יותר ותסביר לנו איך מייצרים בכלל הבראה. אני חושב שזה קצת יכול לתעתע, כי הבראה קיימת, היא מוצר בטבע, ובמקביל אני צריך להיות במקום אקטיבי בשביל להתחבר לשם. נאמר ואני לטאה. אז אני אומר שאני צריך כרגע להתחמם בשמש, מכיוון שזה מה שיש לי. קוראים לזה דם כזה, דם כזה, דם קר וכולי. אנחנו בעלי דם חם. אז מה שקורה הוא אני צריך איזשהו אמצעי חיצוני על מנת שיאפשר לי להתחיל להתנועע. אני כיצור אנושי, אני יכול להפעיל, לעשות איזושהי אקטיבציה כדי לווסת לעצמי את תהליך החום קור. אפשר לקרוא לזה בשמות, נקרא לזה מדעיים, היפופיזה או אזורים במוח או תהליכים של ויסות הורמונלי ומערכות עצביות וכולי. אבל עדיין יש לי איזשהו תהליך שאני צריך להיות שם פועל. ואחד הדברים שאותי תמיד מעניין זה להיות במקומות שבהם הבראה לא קורית. ואז מה עושים? Mm. אז איך מתחמקים באמת מההבראה? אני חושב שזה תהליך גילוי שהוא מפעים. אני יודע שהרבה פעמים צריך להיות לא נורמלי בשביל למצוא את הנורמלי. זאת אומרת, אם אני אהיה במקום שהוא מסתמך על אידיאולוגיות והולך אחרי סמכויות והולך אחרי אידיאולוגיות, אני לא אמצא. אני יכול להגיד את זה מכיוון שלי דבר חשוב בחיים זה לגלות את התוצאות, לגלות מה קורה, ואני חוקר אנשים שהם נקרא לזה מבריאים ממצבים בלתי אפשריים. כרגע נדבר על מחלות פיזיות ומנטליות, קוראים לזה פסיכיאטריות בשמות של ימינו, אבל עדיין יש גם מצבים נוספים, כמו למשל איך אני מבריא את הכלכלה שלי, איך אני מבריא את מערכות היחסים שלי עם אנשים קרובים, איך אני מבריא את מערכת היחסים שלי עם מזג אוויר, עם name it. זאת אומרת, יש לנו כל כך הרבה אלמנטים במרחב שהייצור האנושי מצד אחד קיבל איזשהם תכונות עילאיות, ומצד אחר הוא מאוד מסתבך במימוש שלהם. ושוב, שיהיה מאוד ברור, אין לי איזשהו מוצר מדף, אני גם לא רוצה שיהיה לי מוצר מדף. כל הפתרונות האלו של מישהו יודע מה הבעיה ומישהו יודע מה הפתרון, אני יודע שהוא לא תקף. אוקיי. אתה יכול קצת לתת דוגמאות של אנשים שעברו תהליכי הבראה מאוד מעניינים לדעתך? כן, אני גם אספר קצת על עצמי, על התהליכים. אני לומר שנכון שאני מכיר הרבה ספרות ויש לי הרבה ידע, ו... ואני התנסיתי בהרבה מאוד שיטות, באומנויות תנועה, באומנות מגע, עשרות שיטות נשימה וכולי וכולי. זה אוקיי. כתהליך לימודי.
עכשיו אני צריך לראות איך אני מממש את זה, שזה הנושא שמבחינתי הוא המעניין. איך אני הופך להיות כזה שיודע לממש רעיונות, נגיד, ולמדתי נשימה. איך אני יודע איזה נשימה מתאימה לאיזה מצב, באיזה נושא? לחום קור, לתהליך של תזונה, כשאני אוכל שהוא לא נוח לי, אם אני קצת משתנק, או יש הרבה מצבים שבהם אני צריך לממש את התהליך הזה שנקרא נשימה. הוא חלקו, נקרא לזה אוטונומי, כן, קורה מעצמו, וחלקו אני צריך להיות שם במקום שאני יכול לשפר אותו, לשכלל אותו, כן? חלקנו מכירים אולי את השיטות של ווים הוף. ווים הוף, זה נקרא The Iceman, או הבן אדם שמצליח להתמודד עם מצבים מאוד דרמטיים,